כן. היום בעזרת השם אנחנו נלמד פרשת וישלח. בין פרשת וישלח לבין הפרשה שעברה ויצא, יש 20 שנה הבדל. יעקב אבינו עזב את הבית של אביו, ואחרי 20 שנה הוא החליט לחזור לבית אביו, ויודע שהוא שם יפגוש את האח שלו, שמבקש להרוג אותו. אז זה, הפרשה מדברת על זה, וישלח יעקב מלאכים לפניו, אל עשיו אחיו, ארצה שעיר שדה אדום. לפני שהוא הולך לאבא שלו, אולי בדרך, איפה שהוא עכשיו הבית, יפגוש את האח שלו, אז הוא שולח מלאכים. מה זה מלאכים? אז האונקלוס אומר, הוא שלח יעקב איסגדין. איסגדין בארמית זה שלוחים. הוא לקח שלוחים, שלח... שלוחים או שליחים? שלוחים, אותו דבר. הוא שלח אותם, לאח שלו שידברו אותו, כך זה לפי התרגום. אבל רש"י, מה מעניין, בדרך כלל רש"י הוא יותר קרוב לפשט, ופה רש"י מביא בשם מדרש בראשית רבה, וישלח יעקב מלאכים, אומר רש"י, מלאכים ממש, לא שליח. לקח מלאכים, צריכים לתת את זה, את הכוח שלו. הוא לא אומר גם וגם? לא, כך אומר רש"י, ישלח יעקב מלאכים, מלאכים ממש. תראה איזה כוח, יש לו, הוא שולט על מלאכים, הוא שולט על מלאכי מעלה, הוא שולח מלאך מן השמיים, הוא אומר, לך דבר עם אח שלי, עשיו. אוקיי, אז בואו נראה הלאה, זה כל כך, קודם כל, למה רש"י לקח את הפירוש הזה, שהוא יותר קרוב לפשט, הפירוש של האונקלוס, איסגדין, שזה שליח. הוא גם מלאכים ממש, אוקיי, אז בסדר, אז רש"י חושב שזה קרוב לפשט, שזה ממש מלאכים, אז זה מביא הרבה שאלות. אחרי זה קוראים ככה, ויצב אותם לאמור, מה הוא אמר להם? להגיד, כה תאמרון לאדוני לעשיו, הוא קורא לאח שלו, אדוני, כה אמר עבדך יעקב עם לבן גרתי ואחר הדת, אני לא הולך להסביר עכשיו את כל מה שרש"י מסביר פה, בקיצור, הוא אומר לו קצת מה שעבר עליו ב-20 שנה האחרונים, ולשור וחמור, צאן ועבד ושפחה, ויש לך להגיד לאדוני, למצוא חן בעיניך. זאת אומרת, יעקב רוצה איכשהו לפייס את האח שלו, שהוא לא רוצה מלחמה איתו, אז בתוך מה שהוא אומר לו פה, רש"י מסביר איזה דברי פיוסים היה לו. שוב, אני לא נכנס לזה כרגע, אני רוצה to focus. להתרכז על נושא אחד רק פה. וישוב המלאכים אל יעקב, באנו מלאכיך אל עשיו, וגם הולך לקראתך, ו-400 איש עמו. כלומר, אתה רוצה לפייס אותו, הוא מוכן למלחמה. הוא לא רוצה להתפייס איתך. וירא יעקב מאוד, וייצר לו יעקב מאוד פחד. ממה הוא פחד? רש"י מסביר. הוא פחד או שהוא יהרג, או שהוא יהרוג. משתם הוא מפחד. הוא לא רוצה להיהרג, הוא גם לא רוצה להרוג. אוקיי, אחרי זה אני קצת מקצר ועולה, ואחרי זה אומר, ואחרי זה יעקב התחיל להתפלל. יעקב התחיל להשם, אז רש"י מביא שיעקב אבינו התכונן פה לשלושה דברים. הוא התכונן פה לתפילה, הוא התכוון לדורון, לשלוח לאח שלו, שלח לו דורון גדול, שלח לו מתנה גדולה, וגם התכוון למלחמה, לדורון ולתפילה, גם התפלל. אוקיי. והוא כותב, והכתוב, הפסוק אומר, מה הייתה התפילה שלו? הוא אומר, ויאמר יעקב, אלוקי אבי אברהם, אלוקי אבי יצחק, השם אומר, שוב לארצך ולמולדתך, והיטיבה עמך, הבטחת לי שיחזור לבית של אבא שלי, והכל יהיה בסדר, קטונתי מכל החסידים ובכל האמת, אשר עשית את עבדיך. אוקיי, אז פה הוא מפה להצילנה מיד אחרי מיד עשיו. אז רש"י אומר פה שהתפילה של יעקב הייתה, לכאורה, אם השם הבטיח לו, השם הבטיח ליעקב שהכל יהיה בסדר. אם השם מבטיח לך, אתה מדבר עם השם, אז מה אתה מפחד? הוא אומר, אולי יגרום החטא. אולי אני חטאתי, אולי אני לא, השם הבטיח לי, אולי אני לא אקבל מה שהשם הבטיח לי. השאלה היא כזאת. מדובר פה בן אדם שהוא בן אדם חזק גם פיזית וגם רוחנית. והחוזק שלו כזה שהוא שולט במלאכים. הוא שולח מלאכים, למי יש שליטה כזאת? מדובר פה בן אדם צדיק גדול, יש לו שליטה במלאכים, אז מה הוא מפחד?
מה הוא מברד פה? מה הוא צריך לעשות את כל התחבולות האלה, להתכונן למלחמה, להתכונן, לשלוח לו מתנה, לפייס אותו, וגם להתפלל, מה אתה כך מברד? השם מבטיח לך, ואתה בעל כוח, אתה יכול לשלוח מלאכים, אתה שולט במלאכי עליון. מה הפחד של יעקב פה? הפחד באמת שהוא יהרוג אותו. אז very good. אם הפחד היה רק שהוא יהרוג את אח שלו, אתה צודק, אז מזה הוא מפחד, זה מובן, הוא לא רוצה להרוג אותו, זה אח שלו. אבל רש"י אומר שהוא גם פחד שהוא לא יהרג, אז איך להבין את זה? מה אתה מפחד שיהרוג אותך? זה לכאורה, זה לא שייך לכאורה, כי אם אתה בן אדם כזה חזק, יש לך שליטה במלאכים, והשם מבטיח לך, יש לך הבטחה של השם, אז מה יש לך לפחד? Just fought with a malach and he beat him. Right. Not just that he's controlled to send malach, he even beat a malach. Right. כמו שאתה אומר, הוא יותר חזק ממלאכים, שהוא רק עכשיו היה לו מלחמה עם המלאך של עשיו, והוא ניצח אותו. אוקיי. אז מפה לומדים, מה שאמרתי, אני רוצה פה להתרכז על דבר אחד. מפה רואים את מידת, לומדים מפה מיעקב, מידת הענווה. מידת הענווה היא באה בכמה דרכים, כמו שהפסוק אומר, אל יתהלל החכם בחוכמתו, ואל יתהלל עשיר באושרו, והגיבור בגבורתו, לא צריך, בן אדם צריך להיות ענב בכל הדרכים האלה. אם הוא חכם, צריך להיות ענב עם החוכמה שלו. אולי יש חכם יותר גדול ממנו. ואם הוא עשיר, הוא צריך להיות ענב באושרו, אולי עשיר יותר גדול ממנו, אפילו שהוא עשיר, עדיין צריך לדעת שזה בא מהשם, וכאן בגבורתו. אז לכן, זה מה שאומר יעקב, הנה, קטונתי מכל החסדים. תכף נראה את זה, האדמו"ר הזה, כן, הוא מדבר על עניין של קטונתי, תכף אני אביא את זה, אבל פה רואים שבן אדם צריך לדעת, אולי, אוקיי, יש לי מלאכים, יש לי כוח, אולי גם לא יש כוח. אולי יש לו, לעשיו היה כוח גדול של כיבוד אב ואם. חז"ל אומרים שהיה לו, אולי יש גם לו איזה כוחות מסוימים. אז אף פעם לא לחשוב שאני הכי, הכי עשיר, הכי חזק, הכי גיבור, צמיד בענווה. כן, אני סומך על השם, אבל אני, אולי זה לא יקרה, צריך להתפלל, צריך לשלוח דורון, צריך לפייס. אז מפה רואים ש... והעניין של הענווה, כמו שאנחנו רואים, זה... ענווה וצניעות? כן, ענווה וצניעות זה אחד היסודות של היהדות. זה לא... טוב שיהיה את זה. בלי זה, בלי הענווה, אין פה בכלל עבודת השם. כמו שאומר, האדמו"ר הזקן, הוא מביא על זה, דווקא על הנושא הזה שקטונתי יש לו באיגרת הקודש, האיגרת השנייה שלו שמובא באיגרת הקודש, כתוב, קטונתי מכל החסדים מכל האמת, אז הוא אומר, כי פירוש, שבכל חסד וחסד שהקדוש ברוך הוא עושה לאדם, צריך להיות שפל רוח במאוד. השם עשה לך חסד, הוא נתן לך חוכמה, נתן לך כסף, נתן לך גבורה. זה חסד, מהשם, השם נתן את זה. צריך להיות שפל, לא צריך להרגיש, אני חכם, אני עשיר, אני גיבור. לא, צריך להיות שפל, כי חסד זה רואה ימינה, חסד זה בא מצד הימין, אז רוע ימין, וימינו תחבקני, ועניין של ימין של השם, שהוא, זה מאיפה שבא החסד, הוא מחבק את הבן אדם. השם מחבק אותו, ואם השם, מה זה עניין של חיבוק? הרי השם זה לא דבר פיזי, שהוא בחינת קרבת אלוקים ממש ביתר שאת מלפנים. השם אומר חיבוק, הוא מתקרב אליך הרבה יותר מלפני שהיה לך את החסד הזה. ומייל אומר, כמה שאתם, השם יותר מתקרב אליך, או כמה שאתם מתקרב להשם, צריך להיות יותר שפל רוח למטה-מטה. כמו שכתוב, מרחוק השם נראה לי. אתה רוצה לראות אלוקות, אתה רוצה לראות קדושה, אתה צריך להרגיש שאתה מרחוק. אתה צריך להגיד שאתה ענב ושפל, אתה לא מגיע לך את זה. אז דווקא השם, הוא כנודע, דכולי קמי דווקא כלא חשיב. כתוב בזוהר, כולי קמי כלא חשיב. כלומר, אם אתה רוצה להיות קמי לפניו, קרוב לקדושה, צריך להיות כלא חשיב. כמה שאתה יותר כלא חשיב, ככה אתה יותר קרוב לקדושה. ואם כן, כל שהוא קמה יותר, כמה שאתה מתקרב להשם, הוא יותר כלא ועין ואפס, וזו בחינת ימין שבקדושה וחסד לאברהם. הבחינה הזאת, שהקדוש ברוך הוא מקרב מישהו, נותן לו חסדים שלו, זה יכול להיות דרך חוכמה, דרך השירות, דרך גבורה, הוא צריך לדעת שזה השם
ימינו תחבקני, כן, הימין של השם, החסד, מחבק אותו, מתקרב אליו. כשהשם מתקרב, זה עניין של חסד לאברהם, חסד דקדושה, שאתה מרגיש עניין של ענווה וצניעות. שזה שאמר חסד לאברהם, שאמר, ואנוכי אפר ואפר. וזוהי גם עמדתו של יעקב. ובזאת התנצל על יראתו מפני עשיו, ולא די לו בהבטחתו, והנה אנוכי עמך. השם מבטיח לו, אז מה אתה מפחד? מפני היות קטן יעקב במאוד מאוד בעיניו, הוא בן אדם שמרגיש מאוד קטן בעיני עצמו, הוא לא מרגיש עצמו בן אדם גדול, מחמד ריבוי החסדים, כי במקלי עברתי את הירדן, כי השם נשא לנו כאלה חסדים, כמה שיותר נתן את החסד, הוא מרגיש יותר קטן בעיניו, ואינו ראוי כלל וכלל להינצל. וכמאמר הזל, שמה יגרום החטא שנדמה בעיניו שקטן. אני רוצה להוסיף עוד דבר, אבל אני גומר עם זה, כמו מה שאין כן בזה לעומת זה. יש כמו שיש חסד דקדושה, יש חסד דקליפה, יש שם גם שהקדוש ברוך הוא נותן לפעמים לבן אדם שהוא מצד הקליפה הרבה, נותן לו הרבה חסדים, נותן לו גם עושר וכבוד וחוכמה והכל, ולעומת זה, בצד השני יש גם את זה, שם זה נקרא חסד דישמעאל, הוא ישמעאל חסד דקליפה. כמה שהשם נותן לו יותר, כל שהחסד גדול הוא הולך וגדל בגובה וגסות רוח ורוחב ליבו, מרגיש, או, אני מגיע לי, אני קיבלתי, אני... הוא מרגיש, וזה ההבדל בין חסד דקדושה, חסד דקדושה, כמה שאתה יותר מתקרב אליך, השם, נותן לך מאור פנים, נותן לך, אתה מרגיש בטל, כי אתה, כמה שיותר קרוב, אתה מרגיש, אתה עין ואפס לפני השם, ובחסד דקליפה אתה מרגיש יותר גסות וגובה הלב. אוקיי, זה מה שנוגע לנו. עכשיו, אני רוצה רק להביא כמה דוגמאות, כמו שאמרתי, אצלנו העניבות, הענבה, זה לא... זה דבר טוב ויפה שיהיה. כתוב, אין הקדוש ברוך הוא שואל על מה שבטל אצלו, לא יכול להיות דבר כזה, כי הם יגידו לבן אדם, יש בן אדם קדוש, צדיק, אבל הוא בעל גאווה. זה אקסימורה, זה תרתי דסתרי, זה לא יכול להיות. אם הוא בן אדם קדוש, כלומר, מה זה קדוש? הקדושה של השם שורה בו. אז הוא צריך להיות בטל להשם. ואם יש לו גאווה, הוא לא בטל להשם, אז הקדושה לא שורה בו, אז הוא לא קדוש. זה לא יכול להיות דבר כזה, שקדוש ולא ענב. זה חלק מעבודת השם צריך להיות עניבה. עכשיו, אני אתחיל כמה שנספיק, אני לא יודע כמה סיפורים מהתנך ומהגמרא, עניין הענבה, אני רואה כשכל הצדיקים הגדולים, מנת הענבה הייתה מנת חלקם. הסיפור הראשון שאנחנו רואים, יש הרבה סיפורים על התורה מספרת על משה רבנו, שענב מכל אדם, אבל היו הרבה צדיקים שהיו ענבים גם, לא כמו משה, הסיפור הראשון היה, אנחנו, מה שאני מביא, הסיפור הראשון אצלי, שאני מביא לכם, עם שאול המלך. שאול המלך, כשנעשה מלך, היה שם סיפור, איך הודיעו לו, איך שמואל הנביא, שזה שעשה אותו למלך. איך הוא הגיע לשאול, כשהשאול יגיד לו את המסר מהשם, שהשם עשה אותו למלך. אז השם כך עשה שהוא איבד את הבית של אבא שלו, נאבדו האתונות, ואז הוא הולך לחפש אותם, ואז כשהוא הגיע את שמואל, שאל איפה האתונות, ואז שמואל אמר לו, אל תדאג מהאתונות, יש לי בשבילך, אני עשיתי את זה, יש לי בשבילך מסר, אתה תהיה מלך ישראל. אתה תהיה מלך ישראל, קיבל. ואחרי זה כתוב ככה, כשהוא חזר לבית, ויאמר דוד שאול, הדוד שלו, של שאול שואל אותו, אגיד ענה לי, מה אמר לכם שמואל? הלכתם לשמואל לחפש את האתונות, מה אמר לכם הנביא? ויאמר שאול אל דודו, הגד אגיד לנו כי נמצאו האתונות. הוא אמר, אל תדאגו, האתונות נמצאו, ודבר המלוכה לא הגיד לו אשר אמר שמואל. הוא לא אמר לו. הוא לא אמר לו שהוא המלך. תתאר לך, אחד עכשיו בארץ, או באמריקה, אומרים לו, אתה עכשיו ראש הממשלה החדש, או באמריקה, אתה הפרזידנט של יונייטד סטייטס, וכשהוא בא למשפחה שלו, הוא לא היה כמה ימים אצל המשפחה, לא ראו אותו, אומרים, מה, איפה היית, מה קרה? אז הוא אומר, כן, הלכתי לחפש את האתונות, מצאתי אותם. אבל הוא לא אומר להם, אני המלך, אני הפרזידנט עכשיו. הוא לא רוצה לדאוג בזה? או, זו הייתה הענבה של שאול. שאול הוא המלך ישראל עכשיו, הוא המלך של הדוד שלו, הוא לא אומר לו את זה. זה הענבה, מפה רואים את הענבה של שאול. וראינו הרבה עוד סיפורים על שאול, את הענבה שלו. וגם אנחנו רואים אצל המלך, זה המלך הראשון, שאול,
המלך השני שהיה לנו, זה היה דוד המלך, אצל דוד המלך אומרים, הניווט שלו זה היה אין לשער. אני אביא כמה דוגמאות רק. כשהיה המלחמה בין שאול כשבניה נעשה מלך, והיה לו מלחמה עם הפלישתים, כל אחד את הסיפור עם גוליאת, הגוליאת הגדול הזה, וחיפשו מישהו שילחם איתו, ולא יכול למצוא מישהו, אין מאץ', אין כמוהו. דוד המלך ששמע את זה, הוא שמע איך שגוליאת מקלל את מערכות ישראל, בא לשאול, זה כאב לו, אמר, אני אלך ללחם איתו. ויאמר שאול על דוד, לא תוכל ללכת עם הפלישתי הזה ללחם עמו, כי נער אתה, והוא איש מלחמה מנוריו, הוא גדול, ענק, הוא איש מלחמה, אתה בחור צעיר, אתה לא תוכל ללחם איתו. ויאמר דוד על שאול, רואה היה עבדך לאביו בצון, אני הייתי רואה צון. הוא קורא לעצמו עבדך לשאול, רואה עבדך לאביו בצון. הוא בא הארי, ואת הדוב, ונשא שמה עדר. בא הארי והדוב, ולקחו שמה עדר שאני הייתי רואה צון, ויצאתי אחריו, ועיקיתי והצלתי מפיו. הלכתי, רצתי אחרי הארי, נלחמתי עם הארי, הוצאתי מהפה שלו את השה, שהוא גנב. ויסז, ויוקם עליי, כשהארי רצה ללחם איתי עכשיו, לא עם השה, והחזקתי בזקנו והקיתי והמיתיו. כתוב שם הזקן ביחד עם הגרון שלו, תפס את האריה, הוא הרג את האריה. אז הוא אומר לשאול המלך, גם את הארי, גם את הדוב יקרא עבדך, גם את שתיהם הרגתי, גם את הארי, גם את הדוב, הצלתי את השה, והיה הפלישתי הערל הזה כאחד מהם, אם אפילו הוא יהיה חזק כמו הארי והדוב, או כמו אחד מהם, כי חירף מערכות אלוקים חיים. אחרי זה, זה מה שהפונצ'ליין פה, מה שאומר דוד המלך לשאול. ויאמר דוד, השם אשר הצילני מיד הארי ומיד הדוב. הוא לא אמר, תשמע, אני גיבור מלחמה, נלחמתי עם האריה, יש לי ניסיון. לא. אומר, השם שעזר לי, שהציל אותי מן הדוב ומן הארי, הוא יצילני מיד הפלישתי הזה. אחרי זה שאול השתכנע, שלח אותו. אנחנו יודעים שאיזו הצלה מזה בא לעם ישראל, דוד כן הרג את הפלישתי, אבל שוב, רואים פה שאול, אחד שנלחם עם האריה, הוא לא, הוא ידבר, אני הרגתי את האריה, יש לי ניסיון, אני איש מלחמה, אני לא שום דבר, זה השם שהציל אותי, שעזר לי עם האריה, הוא יעזור לי עם הפלישתי. ואחרי זה יש עוד פסוק, ויאמר הפלישתי אל דוד, לך אליי ואתנה בשרך לעוף השמיים ובמת השדה. ככה מדבר הפלישתי. הפלישתי מדבר עם רוח גבוהה, תבוא, אני אראה לך, אני אפרק אותך, אתנה את בשרך לעוף השמיים ובמת השדה. ככה מדבר הפלישתי, כן. איך דוד מדבר? ויאמר דוד אל הפלישתי, אתה בא אליי בחרב ובחנית ובכידון, אתה בא אליי עם כל הדברים האלה הגשמיים ועם הסוג הדיבור הזה, ואנוכי בא אליך בשם השם צבקות, הוא לא אומר, אני יכול, הוא לא מזכיר שום אני פה, הוא אומר, אנוכי בא בשם השם צבקות, אלוקי מערכות ישראל, אשר חירפת. אתה חירפת את השם, אני בא עם הכוח הזה בשביל השם, אני לא נלחם בשביל עצמי. היום הזה יסגר לך השם בידי ויקיתיכם, ואסירות את ראשך מעליך, ונתתי פגר מחנה פלישתים היום הזה, לא בשם וחיית הארץ, וידעו כל עץ כי יש אלוקים לישראל. לא ידעו איזה דוד הוא איש חייל, איש מבנה, ידעו שיש השם בישראל, הוא נותן כל הקרדיט להשם כל הזמן. וידעו כל הקהל הזה, כי לא בחרב ובחנית יושיע השם. זה לא קשור בכמה אני חזק, איזה תכסיסי מלחמה יש לי, לא בחרב ולא בחנית, כי להשם המלחמה ונתן אתכם בידה. אוקיי, שוב, פה רואים, שוב, הענבה של דוד המלך, הוא לא לוקח שום קרדיט לעצמו, הוא אומר הכל בעזרת השם, השם יעזור. אז וזה האפרוץ', וזה איך ש יעקב אבינו גם יוכל להגיד, אני יש לי מלאכים, אתה לא מפחיד אותי, אתה לא, אני אפרק, לא, הוא מתפלל, הוא הולך לאח שלו עם פיוסים, מדבר איתו יפה, הוא לא אומר לו, יש לי כוח עם מלאכים, ובאותו זמן הוא גם מתפלל, גם שולח דורון, גם מולחן למלחמה, במקרה לא ילך לפי כל התוכניות שהכנתי, התוכנית A-B, ילך לתוכנית שלישית, מלחמה. אבל מעדיף
להתפלל שזה לא צריך שלא יהיה מלחמה מלחמה. מעדיף לתת לו מתנה שלא יהיה מלחמה, אם לא ילך למלחמה. אז שוב, רואים שיעקב אבינו, הענווה שלו, אפילו שהשם מבטיח לו, הוא יש לו כוח שיכול לשמש במלאכים. הוא הולך, אולי אני עדיין צריך גם תמיד להתפלל להשם ולסמוך על השם. עכשיו, יש עוד מעניין, אנחנו רואים מה מעלת הענווה. שוב, אני אומר, זה לא איזה מעלה ש... זה יסוד ביהדות. בלי זה, בקדושה בפרט, בלי ענווה אין קדושה. אם אחד לא בטל להשם, אין, השם לא שואל מה שבטל אצלו. צריך לבטל להשם, הכל מהשם בא, הוא בטל להשם. וזה, ואיך יודעים את זה? יודעים את זה ואיך שהוא מתנהג. אם הוא מתנהג בענווה, הוא מדבר בה... מה? יש בגמרא מאוד מעניינת. אני אמר את הגמרא הזאת הרבה פעמים, אבל מי שלא שמע, בגמרא במסכת סוכה, דף ממהי עמוד ב'. הגמרא אומרת ככה, ואומר חזקיה אמר רב ירמיה משום רשב"י. חזקיה בשם רב ירמיה, משום רב שמעון בר יוחאי, יכול אני לפתור את כל העולם כולו מן הדין. זה אומר את זה רב שמעון בר יוחאי. אני יכול לפתור את כל העולם מיום הדין. השם ישקל כל אחד מה עשית, איך עשית, איך חיית, וישפוט אותנו. אני אם יבוא בתור לויר טוב, עורך דין טוב, אני יכול לפתור את כל העולם מיום הדין, מיום שנבראתי עד עתה. מאותו יום שנולדתי, אומר רב שמעון בר יוחאי, עד עכשיו, עם איזה בעיות שלא יהיה, אני אבוא ואני אלחם למענם בתור עורך דין טוב, ואני אפתור את כל העולם מיום הדין. אחרי זה הוא מקרא, וילמלא אליעזר בני אמי, אם אליעזר בני היה לו בן צדיק וקדוש אליעזר, שהיה איתו במערה ביחד 13 שנה, וילמלא אליעזר בני אמי מיום שנברא העולם ועד עכשיו. יש להם כזה כוח, הם זכויות, והם יכולים להתווכח למען עם ישראל, לזכות אותם בדין, מיום שנברא העולם ועד היום. אם הם שתיים ביחד, שתי עורכי דין הכי טובים. ואלמלא יותם בן עוזיהו עמנו, מיום שנברא העולם עד סופו. מיום שנברא העולם עד ביד המשיח, אם השם יעמיד לדין את היהודים, יבואו שלושה עורכי דין, רבי שמעון בר יוחאי, רב אליעזר ורב שמעון, כן, ויותם בן עוזיהו יפתרו את כל העולם מיום הדין. עכשיו, אפילו אנשים שאפשר לומר יודעים את התנ״ך, יותם בן עוזיהו הוא לא בין אלה הכי המוכרים והכי הפופולריים בתנ״ך. ואם תחשבו על זה, אם רבי שמעון בר יוחאי מבקש עוד בן אדם שלישי פה לזכות את העולם ליום הדין, יש כל כך הרבה צדיקים בכל הדורות, מה פתאום הוא תפס את יותם בן עוזיהו? מי הוא בכלל? מה הוא אומר? יותם בן עוזיהו, יש כל כך המון צדיקים, אלפי צדיקים אפשר לבחור אחד מהם, הוא דווקא בחר ביותם בן עוזיהו. אז רש"י מסביר מי זה היה יותם בן עוזיהו. רש"י מסביר ככה, יותם בן עוזיהו צדיק היה וענב יותר משאר מלכים. הוא היה יותר ענב מכל המלכים שהיו. וזכה בכיבוד אביו, והוא זכה גם, הוא היה בעל, היה לו את הזכות של כיבוד אב ואם, זכות גדולה, גם ענב, גם כיבוד אב ואם, שזה הולך ביחד. אדם שהוא ענב, הוא מכבד את אביו. ועליו נאמר, פסוק במלאכי, בן יכבד אב. ושכל הימים שהיה אביו מצורע, והוא היה שופט עם הארץ, לא שהוא היה עם, הוא היה שופט את עם הארץ, את האנשים, כדכתיב ויותם שופט, לא נוטל עליו כתר מלכות בחייו, וכל דינין שהיה דן אומרן בשם אביו. זה בקיצור, הסיפור של יותם בן עוזיהו, עוזיהו, אלה היו מלכי בית דוד. מלכי יהודה, מלכי בית דוד. עוזיהו דווקא היה הפוך מהבן שלו. הוא, היה לו כזאת גאווה לעוזיהו, לאבא שלו, למלך, שהוא הרגיש, מלך זה בן אדם מספר אחד בעם, מלך, אחי. כשהוא מגיע לבית המקדש, פתאום הוא קצת לוקח פה הכיסא, את הכיסא backseat, הכיסא השני, מי פה הבן אדם, מי פה הכוכב בבית המקדש? הכהן הגדול. הוא כל העבודות, הוא ה...
הוא הכוכב בבית המקדש, הוא הפריע לו, מה, אני המלך פה, מה, מה זה כהן גדול פה עושה? אז הוא החליט, אני הכהן הגדול, והוא לקח לעצמו כהונה גדולה, אפילו שהוא לא משבט יהודה, הוא לא כהן, ואז מה שם עשה, הוא שלח צרעת במצחו, זה צרעת במצח, כולם רואים, הוא התבייש, נכנס, נעלם מהאנשים, נכנס לתוך החדר שלו, וזהו, הוא כבר לא יכול לצאת, כי יש לו צרעת. זה היה העונש שלו, על שהוא לקח לעצמו את כתר כהונה, שזה לא שייך אליו. עוד זה נושא לפני עצמו, זה בן אדם צריך לדעת מה שייך לו, מה לא שייך לו. anyway, אז בא הבן שלו מיד, ראה שיש פה צורך, האבא, שהוא המלך, הוא לא יכול להיות המלך, ואז היו הרבה מלכים, תלמידים ושופטים, הוא לא יכול להיות השופט, הוא נכנס במקומו, אמר, אני צריך לעשות כל העבודה פה, והוא עשה את כל העבודה, הוא עשה עבודה טובה, גם בתור מלך, גם בתור שופט, שפט את העם, הוא אף פעם לא אמר, אני מחליט, אני עושה, אני פסקתי כך, כל מה שהוא עשה, אמר, אבא אמר, פסק ההלכה שהוא הביא לאנשים, שאלו אותו שאלה, אבא כך פסק. בגלל הענבה הזאת, כזאת הענבה גדולה, שעושה את כל הוא מנהיג את כל העם. גם בגשמיות הוא מלך, וגם ברוחניות הוא זה שפסק את ההלכות, אבל לא לקח לעצמו שום קרדיט. הוא לא אומר, זה אני פסקתי, אני עשיתי, אני החלטתי. הכל זה אבא, המלך. הוא עדיין חי אבא שלו, בטוח בתוך החדר שלו. שם הוא מוצנע בתוך החדר שלו. בגלל העניבות הזאת, בגלל שהוא כזה ענב, רשב"י אמר, אם הוא יבוא איתנו, יש לו כוח גדול מאוד, מה הכוח הזה? זה כוח הענבה שלו, אנחנו נזכה את כל העולם מיום שנברא העולם, כל שלושתנו, עם יותם בן עוזיהו. פה רואים שעניין של הענבה זה כוח מאוד מאוד חזק. עכשיו, אני אגיד לכם, אני זכות לראות את הרים לצרבק, כשהוא בא, כשהיה ברומניה, במולדוביה, הוא היה איש קדוש, כולם ידעו את זה, אבל הוא לא היה ידוע בתור רב. אנשים ידעו, אנשים, אפילו הגויים היו קוראים חיים זבל, היו קוראים לו. הוא ידעו שהוא איש קדוש, אפילו הגויים מאוד כיבדו אותו. כשאנשים האמריקאים נודע להם על הגדלות של הצדיק הזה, היה לו מופתים גדולים מאוד, היה איש קדוש, בעל מופת גדול, הביאו אותו לאמריקה, לארץ, לאמריקה, הוא היה בסוף ימיו, הוא גר במונצי ושם הוא נפטר. פעם אחת הוא אמר לאנשים המקורבים אליו, הוא אמר, איך בן הלב, ביידיש, הוא אמר, אני חצי עכשיו, הוא אומר ככה, כשהייתי ברוסיה לא ידעו מי אני, אנשים ידעו שהוא איש קדוש, הוא לא היה רבא, הוא לא היה, אנשים ידעו זה, אז היה לו כוח יותר גדול, כשעכשיו אני התפרסמתי, הוא אומר, הכוח שלי ירד בחצי. וגם אז הוא עשה מופתים גדולים מאוד, הוא על מופת גדול מאוד. ופה רואים שהעניין של הצניעות, כמה שבן אדם יותר צנוע, כוחו ברוחניות הוא גדול מאוד. זה היה כוח של שאול, כוח של דוד המלך, כוח של יותם בן עוזיהו. אומרים שאסקולן רבה, בידו, הוא גם היה מרומניה, אני חושב שרימו את זה ואסקולן, הם היו חברותה באיזה זמן מסוים. אסקולן רבה, על הבבא של רבא מאוד עזר לו לצאת מרומניה בזמנו, מרומניה הקומוניסטית. וכשהוא הגיע לאמריקה, הוא חי בקרונאיץ, והוא היה מאוד קרוב לרבא, כי אמרתי, הרבא זה היה שהוציא אותו משם, עזר לו לצאת משם. ופעם אחת הוא בא לרבא, אסקולן רבא, ואמר לו, דע לך, אני ואתה, אסקולן רבא אמר לבבא של רבא, אני ואתה מרמים את העולם. אני מרמה את העולם עם השטריימל שלי, חושבים שאני רבא גדול, יש לי שטריימל כזה, של רבא של שטריימל, ואתה עם הכובע הקטן שלך, זה הכפוף, כולם חושבים שאתה לא כזה גדול, הכובע שלך הקטן מכסה את הגדלות שלך. ושנינו מרמים את העולם, אתה יותר גדול מהכובע שלך, ואני יותר קטן מהכובע שלי. אז יש עניין של, לא צריך, הבן אדם כמה שיותר מכסה את עצמו, מגלה טבע, מכסה טפחיים, כמה שיותר צנוע, כמה שיותר... ובי דה ווי, אחד הדברים שראינו אצל הרבה מדהימים, הרבה אנשים מדברים על הגדלות שלו, הגאונות שלו, הקדושה שלו, אבל אחד הדברים המדהים שהרבה פעמים לא שמים לב על זה, הענבה של הרבה הייתה אין לשער. הוא אף פעם לא אמר, הוא עשה כך הרמון, לא הרבה יהודים בהיסטוריה עשו כמו שהוא עשה, כל מה שהוא הפך את העולם פה עם כל הבתי חב"ד, עם כל המוסדות שהוא פתח.
אף פעם לא אמר, אני החלטתי, אני עושה, תמיד הוא אמר, זה רבד השוור, החמי, זה הפרויקציות, הוא תמיד, תמיד היה כמו חייל לחמיר, הוא אף פעם לא לקח את זה, כשאני, אני לא היה אצלו, אף פעם לא שמעת אותה, אני אצלו. אז הכוח של הבן אדם, הכוחות הגדולים של הבן אדם, בעיקר בא מהענווה. אני רוצה לספר עוד סיפור אחד, וזה סיפור מדהים, מבן אדם שהוא לא, מאלה שהם נחשבים לתלמידי חכמים, או סיפר לי את זה, אחד הידיד שלנו, לוי ביינש, הוא גר היום בשיקגו, הוא אומר, ב-2012, זה לפני 12 שנה, הוא היה, הוא היה אז בחור לא נשוי עדיין, והוא נסע למרכז שליחות, זה נקרא, היו הולכים להרים ומנסים לקרב יהודים, אז הוא היה באיזה שבת, והוא עצר במדינת מיין, בעיר הבירה, זה נקרא בנגור. אוקיי? אוקיי? אז הוא עצר, הוא היה שבת אצל מישהו, שהבן אדם שירח אותו סיפר לו ככה, יש בעיר, אומר, בית הכנסת, וחלק מה... זה לא בית הכנסת גדול, אבל הרבה אנשים לפעמים מגיעים לשם, או זה לבתי הרפואה, או לעיר, ויש להם סרוויס כזה קטן, שאפשר להביא, אם אתה עוצר באיזה הוטל, אפשר להביא לשם ארוחה כשרה, ומשלמים, וזה הולך לבית הכנסת, הכסף. לא עושים את זה בשביל ביזנס, ודווקא כל האנשים שעבדו ובשלו והביאו את זה, זה היה הכל וולנטיר, זה היה התנדבות הכל. כמו שאמרנו, הכסף נכנס, קצת נכנס לבית הכנסת. אז יום אחד הגיע לעיר איזה דוקטור, שהוא גם עצר וידע שיש, הבית הכנסת, יש להם את הסרוויז הזה להביא ארוחה כשרה, הזמין ארוחה כשרה, ואחד המתנדבים, אחד האנשים של הקהילה, בא והביא לו את זה. אז הדוקטור שואל את המתנדב הזה, איך קוראים לך? הוא אומר לו, לו, אתה יכול לקרוא לי לו. השם שלו היה לואיס, הוא אומר, אתה יכול לקרוא לי לו. אז אוקיי, הוא אומר, לו, תשים את זה פה, תיקח את זה, תשים את זה, ודיבר איתו, דוקטור, הוא התרגל שהוא מדבר לאנשים בעליונות קצת, יש לו עובדים, יש לו סקרטריס, ככה דיבר איתו ככה גם בצורה כזאת, היא לא הכי מכובדת. הבן אדם הזה, הלו הזה, כל מה שאמר לו עשה, תשים, תרים, תשים שם, בסדר, אין בעיה. אוקיי, ונפרדו, שלום, זה יום שישי. בשבת, הדוקטור הזה מגיע לבית הכנסת, איפה שלו, מתפלל גם. אחרי התפילה, כולם באים, הוא רואה, מגיעים ללו הזה, אומרים לו, Good Shabbos Judge. כולם אומרים, Good Shabbos Judge. מברר שהלו הזה, הוא היה Federal Judge, יהודי דתי, וגם עשה את עבודת ההתנדבות הזאת. כשהוא נודע לו, הדוקטור הזה, by the way, קוראים לו לואיס קורנריץ'. אתם יכולים לבדוק את זה, הוא עדיין חי במיין. לג'אג' הזה, לואיס קורנריץ', ואז אחרי זה הוא בא אליו, התחיל לו, Good Shabbos Judge, אתה יודע, התחיל ככה קצת להחניף, הוא אמר לו, תודה רבה, אנחנו כבר דיברנו. ופה רואים איזה מידת הענווה. מדובר באדם שהוא Federal Judge, זו משרה מאוד מאוד גבוהה, והוא הולך בהתנדבות, והוא לא יודע מי הוא. גם זה מדובר על הדוקטור בעצמו, ככה לא מתנהגים לבן אדם. אתה לא יודע מי הוא המתנדב הזה. מה אתה מדבר עליו בצורה כזאת? תרים, תשים, מה הוא? הוא פועל שלך? הוא בן אדם? מי שלא יהיה. רואים את ההתנהגות הלא נכונה של הדוקטור, רואים את ההתנהגות עם מלא ענווה של השופט. הוא אומר, תקרא לי לו, הוא לא אומר לו שמי הוא, מה הוא. אז כשהוא בא לבית הכנסת, נודע לו שמדובר בבן אדם מאוד גדול, מאוד מכובד. ופה רואים שחשוב מאוד תמיד, אתה לא יודע מי הבן אדם השני, והווה שפל רוח בפני כל האדם, צריך להתנהג בענבה עם כל אחד, וזה היה מידתו של יעקב אבינו. מידתו של יעקב אבינו, לכן, מה אתה מפחד? יש לך מלאכים, מה אתה מפחד ממנו? לא, צריך להתנהג בענבה. אחד הדברים היום שאנחנו כבר רואים מאחור, כולם אומרים את זה, כל המומחים, שכל הסיבה, שוב, יש פה הרבה סיבות, אי אפשר להגיד סיבה אחת. ואחד הדברים העיקריים שקרה ב-7 באוקטובר, זה הייתה היהירות והגאווה והשחץ,
מפחדים מאיתנו, הם מורתעים, אנחנו יודעים הכל, אין לכם מה לפחד, תסמכו עלינו. בן אדם תמיד צריך ענף, תמיד עוד מוכן. צריך להכין כמו שיעקב, הכין לשלושה דברים, לדורון, למלחמה, לתפילה. תמיד צריך עוד ענף. בן אדם, you never know, אם אתה מדבר, מי השני, מה השני, מה הוא יודע, מה יש לו, מה אין לו. בן אדם שהוא הולך בדרך הענבה, הוא תמיד הולך בדרך בטוחה. הוא אף פעם לא יעשה שטויות. זה מה שלומדים פה בפרשת וישלח מההתחלה, יעקב שלח מלאכים ממש, ועדיין הוא מדבר כזאת ענבה, זה מראה לך את הגדלות של יעקב, זה הגדלות הכי גדולה, זה מידת הענבה.